אוקיי, אז מה נשמוש? בוקר, שעה 1:42. ורק עכשיו התעוררתי בערך, כי חופש גדול. אני לא צריכה להתעורר ב8 יותר. וואלה, אם יש 8, אני מרגישה כמו לא יודעת מה. אני נראית גם כמו לא יודעת מה. אני צריכה להתאפס על עצמי, וואי. כי היום גם בונים את הארונות שלי. ארונות חדשים. אני לא יודעת למה אני כזאת ככה היום. טוב, אני אתלבש ואחזור אליכם. הנה, מושלם. אני לבושה. טוב, אני חייבת להתאפס על עצמי. אני נראית כל כך חיוורת. אני מדליקה כאן את האור רגע. חכו שנייה, אני מדליקה את האור. לא משנה, אין לי כוח. אין לי כוח להדליק את האור טוב. אני נראית כמו לא יודעת מה. השיער שלי נראה כמו גונזילה. אז בואו נתחיל את היום. טוב. אין לי שמץ מעניין. אני פשוט אתאפר. די. אין לי כוח לחיים האלה שאני... כן. סורי, but שכחתי משהו קטן. אז דוידורנט. נפתח לו פקק. דוידורנט. אני רגע חוזרת אליכם. גם לא טוב בחדר עכשיו. למה אני חייב ככה? למה אני עושה את זה? למה? היום אני בטוח אשתמש בפרודרה. כן, טוב. היום בפעם הראשונה אני גם הולכת להשתמש בהמוד הזה. כן, טוב. ונראה לי אני גם משתמש קצת במברשות. רגע, להלק שטויים.